פרשת תולדות מדברת בעניין של הברכות של יצחק אבינו. כתוב שיצחק, נתחיל מההתחלה. אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. השאלה נשאלת, אם אתה אומר אלה תולדות יצחק בן אברהם, אז אתה יודע שאברהם הוליד את יצחק. אז התורה לא צריכה לחזור ולומר לנו אברהם הוליד את יצחק, זה ברור. אלה תולדות יצחק בן אברהם. אז באמת יש תשובה שרשי גם כן עונה במקום. אומר, אמרו הליצנים שמאבימלך נתעברה שרה. כשהייתה אותו לילה עם אבימלך שלקח אותה, הם אמרו, זה מאבימלך, למה? אברהם עקר, אברהם לא יכול להוליד. אבל אברהם כן יכול להוליד, הנה, אצל הגר הוא ילד. אז אמרו, לא, אז שרה הייתה עקרה, והנה, כנראה זה מאבימלך, היא לא יכולה להוליד. כשהקדוש ברוך הוא הראה לכולם, אברהם הוליד את יצחק, שעשה, קדוש ברוך הוא עשה את קלסטר פניו של יצחק, דומה לאברהם. ואז כולם אמרו, אברהם הוליד את יצחק. אברהם הוליד את יצחק, זה לא שהקדוש ברוך הוא, אלא שהאנשים אמרו, אברהם הוליד את יצחק. זה לא שזה פעמיים. כן, אין ספק שאברהם אבינו הוא שהוליד את יצחק, שראו את יצחק, דמות פניו דומה לקלסטר פניו של אברהם. אז כבר לא היה לספק. אחר כך, כמו שראינו בפרשה שעברה, כתוב, עניקה בנים שרה. אותו יום שעשתה, יגמל את יצחק שעשה לו ברית מילה, ועשה לו סעודה גדולה, אז כתוב, כל הבנים, כל הילדים שלה, שהיו צריכים לינק, כל התינוקים, באו לשרה, ושרה הייתה מניקה אותם. להגיד לכולם, הנה, בבקשה, ששרה לא רק מניקה את הבן שלה, היא מניקה את כולם. הקדוש ברוך הוא עושה ניסים מעל הטבע. למה? אגב, הוא רוצה להראות שיש כוח של הקדוש ברוך הוא בעולם, שהוא שולט כשמגיע הרגע של הישועה, הבן אדם לא שם. אפילו שאדם מחכה 100 שנה לישועה, לא משנה כמה, אבל כשמגיע רגע הישועה, באותו רגע נפקדה שרה ולא יעזור כלום. והיא תזכה ללדת, אבל באיזה גיל? זה לא משנה. היא זקנה? זה לא משנה. אין לה חלב, אין לה רחם, זה לא משנה. כשמגיע הרגע של הישועה, היא תיפקד ויהיה לה רחם, ויהיה לה חלב, ותחזור להיות צעירה, ותחזור להיות לראות וסת, ותחזור לכל ה... כמו שבחורה צעירה. רבותיי, רואים מכאן כלל גדול. אדם אסור לו להתייאש, אפילו אברהם אבינו, ואפילו אם זה 100 שנה, אתה תמשיך לעמוד את השם בתמימות. אל תעשה חשבונות, רגע, אבל לא נוח, אבל מי אמר, אבל מי אמר שזה יקרה, ומי אמר שאני אמצא, ומי אמר ש... אל תעשה חשבונות. תעשה רצון השם בתמימות. חכה לו ותראה ישועות. איפה ראינו את זה עוד הפעם? אצל יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, עוד כמה פרשיות, אנחנו נקרא ליוסף הצדיק, ששם כתוב ויריצו מן הבור, ויגלח ויחלל סמלותיו ויבוא אל פרעה. מה זה ויריצו? בשביל להריץ אותו? מה זה לאט לאט? 12 שנה הוא נמצא בבית סוהר. אז עוד יום, לא נורא, אז עוד יום אחד. מה זה? לא, בלעג'ל. טל, יוסף, מהר, תסתפר, תתגלח, מהר, רוצה אותך? דלק, לאט, מה אתם רוצים מהחיים שלי? רגע, תנו לי לאט לנשום, תנו לי עוד יומיים. לא. כשמגיע הישועה, בדיוק, באותם שניות נגזר, אתה צריך עכשיו להיות אצל פרעה. הדקות האלה צריך להיות שמה. אתה צריך למלוך. לא מחר, היום. מתי עוד שעה? בדיוק, כתוב אצל הקדוש ברוך הוא, מדויק השעות, מדויק הדקות, מדויק הזמן, אין מלכות נוגעת בחברתה, אפילו כמלוא נימה. היינו השבוע בקידוש פה בשבת, אז דיברנו עם אלי, אלי דלן. ברוך השם הוא מצא דירה, אבל מה? הבעיה שלא היה כסף לדירה, היה צריך למכור את הדירה שלו. עכשיו, הדירה שלו היא קטנה, היא לא שווה כל כך הרבה, אבל הוא ביקש על זה מחיר קצת גבוה. מחיר כאילו נורמלי, אבל יותר גבוה, לא הוריד את המחיר. כולם אמרו לו, תגיד, אתה משוגע? אף אחד לא יקנה את הדירה הזאת. תוריד את המחיר, שפחות תמכור אותה, או תתקח לך למתווך. אלי, הנה הוא פה, אומר לי, לא, הרב עזרא, אני האמנתי שהקדוש ברוך הוא יחליט
שאם אני מכבד את הבית של הקדוש ברוך הוא, ואני עושה רצון השם, ואני משתדל לבוא לבית כנסת, לכבד, לעשות קידוש כמו שצריך והכל, הקדוש ברוך הוא לא יעשיר אותי. הקדוש ברוך הוא לא יעשיר אותי. הגיע יום האחרון, לפני שהוא סגר את החוזה עם קניית הדירה השנייה, ועדיין הוא לא מכר את הדירה הראשונה. יום לפני כן, באותו לילה, הוא האמין שאם הקדוש ברוך הוא רוצה, אני אמכור את הדירה הזאת. באותו מחיר שאני רוצה. בלי מתווך ובלי להוריד את המחיר בשקל. התקשרה את האישה, אומרת לו, אלי, אני רוצה לראות את הדירה שלך. תבואי, בבקשה, ככה וככה מחיר. היא לא הורידה לו כלום. הלכה, שילמה, אפילו לא ראתה. מה שמגיע, באותו לילה, מחרת הלך, שילם את הדירה, והחוזה נשאר קיים. לילה לפני. זאת אומרת, אני לא משקר בגלל שהוא פה. זאת אומרת שבן אדם מאמין שהישועה תבוא, היא תבוא. באותם שניות אין משהו אחר. זאת אומרת, לא אפילו עוד יום. לא עוד יום. היום. היום בלילה. תתקשר אליך, מחר כבר אתה. רק מה? אתה צריך לעבוד את השם בתמימות. להאמין שמה שנגזר, ככה זה יהיה. לא יום לפני ולא יום אחרי, כמו מלכות בית דוד. דוד המלך אמר, ריבונו של העולם, אני רוצה גם כן, יום לפני כן, קלו לו, נגזרה שאתה תחיה עוד יום, ורק אחר כך יבוא שלמה בנך, באותם רגעים תחלה מלכותך. זאת אומרת שאפילו דוד המלך לא יכל להקדים ולא יכל לאחר, אמר לו את בדיוק אותם דקות. פה רואים מאברהם אבינו כתוב, ויעתר יצחק להשם ונוכח אשתו כי עקרה היא, ותר רבקה אשתו, והתרוצצו הבנים בקרבה. וכולם שואלים, מה זה והתרוצצו? מה, הם נותנים מכות, בעיתות, דחיפות? בן אדם יש לו תאומים, יש לו ילד, אז בסדר, אז הוא, היא מרגישה קצת, אבל מה זה פה והתרוצצו? מלשון רצים, אומר הרש"י, מלשון, והתרוצצו הבנים בקרבה, על כורחך, אומר הריצה הזאת, רבותינו דרשו ריצה כשהייתה עוברת על פתחי תורה, של שם ועבר, יעקב רוצה לצאת, ומפרקס לצאת, בועט, רוצה לצאת. וכשהייתה עוברת ליד מקום של עבודה זרה, כדורגל, הפועל, מכבי, עוברת ליד מקום של עבודה זרה, פתאום גם רוצה לצאת. דוחף, נותן מכות בבטן. עכשיו היא שואלת, ריבונו של העולם, אשבוע אדם, הפכפך, פעם כדור, לבית כנסת רוצה לצאת. פעם דתי, ופעם חילוני, ופעם ליד עבודה זרה רוצה לצאת. איזה ילד זה? היא הלכה שאלה את הרבנים, שם ועבר, שם הוא שם בית מדרש. הלכה שאלה, אמרו לה, גברת, עמדק במזל טוב, עמדק תאומים. יש לך תאומים, תואמה. אחד קירו חוניקי לבית מדרש, אחד צדיק ואחד רשע. אחד יעני ילך לכל מיני, יש לו נטייה, נטייה. זה לא שהוא יהיה רשע מהתחלה, אבל נטייה. אם אולי תכוון אותו, יכול להיות שהוא יצליח. אז כשהיא שמעה ככה, נרגעה. למה אמרה, עדיף, אחד צדיק, אחד רשע, ולא שאחד יהיה פכפך, פעם ככה ופעם ככה, ופעם ככה ופעם ככה. אז לכן אמרה, והתרוצצו, ואז נרגעה. זה מה שאומר. ואומר לה, השם, שני גויים בבטנך. ושני לאומים ממעייך ייפרדו, יעני מאוד מהמעיים, עד היות לענוניקי, וזה יצא זה לימין וזה לשמאל. ולאום לאום יעת, ורב יעבוד צעיר, יעני רב זה הגדול, עשיו, יעבוד צעיר, הכוונה שהוא יהיה עבד ליעקב אבינו שהוא הצעיר. למה? כיוון שיעקב אבינו היה תמים, איש תם יושב אוהלים, הוא היה כל החיים שלו רק בתורה, רק במצוות, רק מעשים טובים. הרב, זה הגדול הזה, עד הכביר, הוא יהיה עשיו הרשע, והוא יעבוד לצעיר, הוא ישרת את הצעיר. אבל מתי כל זה, רבותיי? אנחנו נראה ממשך הפרשה. שברך אותם, יצחק אבינו, מה אמר? אמר הכל, כל יעקב, בידיים את עשיו. כשהוא לא ראה, אז בא אליו, אמר לו, אבא, תברך אותי. קלו, מה נהנת? מי אתה? קלו, אנוכי עשיו בחורך. אנוכי, זה אנוכי.
כן? ואמרו, עשיו בכור, עשיו בכור, אבל אני, האנוכי זה האנוכי. אז זה שהוא הבין, הבין. כאילו, אתה יכול להבין את זה אנוכי עשיו בכורך, אתה יכול להגיד אנוכי זה אנוכי, אבל עשיו בכורך. יעני, כדי לא לשקר, אפשר גם לפרש את זה בצורה כזאת. רואים מכאן שהלך יצחק אבינו ומישש אותו, אמר הכל, כל יעקב. אבל הידיים, הוא עלינו רקטות, טילים, ויבדלק, כל העולם, כל הדרום במטב. איזה בלגן, חיסאווי. זה עשיו הזה, כל הערבים, כל הישמעאלים, כל הרמדות, כל האלה, באו מעשיו. הוא אומר, הכל כל יעקב, והידיים עד עשיו, מתי? כשאין הידיים עד עשיו, רק עם הכל כל יעקב. אז אין הידיים עד עשיו. אבל, אם אין הכל כל יעקב, אם לא לומדים תורה, אם לא מתפללים, אם לא חס ושלום קיימים מצוות, הידיים עד עשיו הוא יכול עלינו. אז עשיו הרשע יכול עלינו. למה? עם ישראל הם בפה. כתוב, כל הכוח של עם ישראל זה בפה. כמו תולעת יעקב. תולעת, חטעינה בתוך העץ, יום אחד אחרי כמה שנים, אתה רואה את העץ הזה, מטל, 3 מטר הגזע, מטל בהיריון, פתאום, וואי, איך נפל העץ הזה, אללה, מי הפיל אותו? איזה טיס, קאט, איך נפל? אתה מסתכל בפנים, אתה רואה הכל חלול. תולעת קטנה, קטנה, לא רואים אותה. אכלה, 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 אכלה. מה קו? לא השאירה כלום. עשתה לו מטל מסור. עכשיו זה כמה שנים. תולעת קטנה, אכלה. הוא אומר, זה תולעת יעקב. יעקב אבינו הכוח שלו בפה. אף אחד לא יכול לשלוט על עם ישראל כשהם לומדים תורה. הם, יש להם הגנה, יש להם כיפת מגן, כיפת ברזל, כיפת זה, רק על ידי התורה. אם חס ושלום לא היה תורה, חס ושלום איפה היינו? אתם רואים היום בדרום, שאלו אותי, תגיד, למה בדרום? נופל טיל, ואלה הערבים לא יכולים לכוון? מה קיים ענון? מה? טיל, בעטו, תשלח אותו על הבניינים. יש לך באשקלון, יש לך באשדוד, יש לך בנתיבות, יש לך ב... איך הם לא רואים? אלא התשובה היא ככה, הטיל, טיל, הם מכוונים, רק מה, הוא עושה סיבוב, הוא נופל בתשע שטח פתוח. למה? אתם יודעים למה? לא כיפת ברזל, כיפת ברזל אולי ירתה איזה 20%, 30%, אבל 80% זה שטח פתוח. למה? יש הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד בכל מקום, בדרום, בנתיבות, באשדוד, באשקלון, מלא מלא תורה. כשלומדים תורה, אז יש למעלה שכה, מגן. המגן הזה, זה נקרא מגן דפי גמרא. מגן של דפי גמרא ותפילות ובקשות ותהילים ואנשים מתפללים. אז זה כמו שכה מעל אשקלון. כשנופל טיל, הקדוש ברוך הוא מכוון אותו, רגע, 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 לא, רגע, בום, שטח פתוח. שטח פתוח ומה קושן. זאת אומרת, רואים את זה בעיניים. הערבים פעם שאלו אותם, תגיד, אתם לא יודעים לכוון? אתם עברים, מה? אמר להם, לא, אנחנו מכוונים, אבל אנחנו לא יודעים. אללה לוקח את זה, הוא לוקח את זה בסיבוב, מחזיר חזרה. לא מבינים איך זה. אפילו הערבים לא מבינים איך זה. מפה רואים את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. אומר, הכל, כל יעקב. אם הכל, כל יעקב, אין הידיים את עשיו. עשיו לא יכול עליהם. זה מה שסיפרתי לכם פעם, כשהייתי עם הרב, הרב יהודה פתיה שלו. לא אני, הנכדה שלו סיפרה לי, שהרב יהודה פתיה לקח אותה עם כל 100 נשים, ועוד 100 גברים, לקבר רחל. יום לפני שנכנסו לכאן, יימח שמם כל הנאצים האלה, היטלר. הוא הגיע למצרים, ורצה כבר להיכנס לארץ ישראל. זה ידוע. והוא רצה להשמיד פה ממש את כל היהודים בארץ. אבל רבי יהודה פתיה, מקובלים, וכולם התפללו. אז הוא, רבי יהודה פתיה, לקח 100 גברים עם שופרות. טו, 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 טו. 100 שופרות. ולקח 100 נשים. וכולם היו בתענית, בצום. לקח אותם לקבר רחל, והתפללו שם. הרבי יהודה פתיה, זכר צדיק לברכה, היה חזן.
חזן ואומר, אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בבחיות ותחנונים וסליחות, וכל התיבה דמעות, דמעות שהוא בוכה על, על המצב שבארץ ישראל מחר למחרת צריכים להיכנס, זה היה תוכנית היה, להיכנס פה הגרמנים לארץ. אחר כך, אחרי 3 שעות, היא מספרת לי, היא הייתה שם, היא מספרת לי שראו מהקבר של רחל אמנו, עולה כמו דמות כזאת לבנה, ויוצאת ככה מהחלום. לא יודעים מה זה, כנראה זה רחל אמנו. שעלתה, עלתה למעלה ועלתה מה זה. איך שהיה את זה, הרב יהודה פתאי הפסיק את התפילות, ואמר, התקבלה תפילתנו ברצון בעזרת השם, שנזכה בעזרת השם ברך, לישועות גדולות. למחרת, בטלוויזיה, בחדשות, אמרו, שימח שמו היטלר, היו שם סוריה, שבאו ורצו שם, היו אחד על השני מצרים וסוריה, והוא התערב איתם, התערבו שם, ואז הוא הלך ללחם שם ועזב אותנו. ימח שמם וטיפול עליהם את הפחד. ובאמת ככה היה, למחרת כבר מהעיתונים אמרו שהיטלר חזר חזרה וזהו. רואים מכאן מה זה כוח של תפילה. כשאדם מתפלל, כאן קבר רחל אמנו, רואים את רחל אמנו בעיניים, היא ספרה לי, זאת הנכדה של רבי יהודה פתאי, הייתה שם, בבני ברק, יש לה שם חנות שם של כל מיני כלי כתיבה, היא סיפרה לי, באתי לקטות, אז היא מספרת לי את כל זה. זאת אומרת, דברים שבראו בעיניים. סיפרתי לכם כבר פעם עם אותה אישה שנסעה באוטובוס, יורם שמעת את זה. היא עצרה אוטובוס, היא נסועה לקבר רחל. אז היא אומרת לנהג, אתה מגיע לקבר רחל? קאלה, תעלי, בבקשה. עלתה, היא באמצע הזה, אחרי שעתיים נסיעה, היא אומרת לו, אדוני נהג, איפה אתה נוסע? אני צריכה קבר רחל. קאלה, קבר רחל היה כבר, אנחנו לא עוצרים, עכשיו אני לא יכול לעצור. איפה היא רואה? מסתכלת אחורה, רואה את כולם ערבים, אוטובוס של ערבים. עלה בכתי, בדלה כאנה, ברעולה, תציל אותי, רחל אמנו, רציתי לבוא לקבר שלך, איפה את? ועכשיו היא מתפללת בתוך האוטובוס, ופתאום אישה אחת מתוך האוטובוס, באה צועקת על הנהג, הלו, בערבית, מדבר איתו בערבית, גם הנהג ערבי, כולם ערבים. היא לא יודעת שזה אוטובוס של ערבים, חשבה יהודים, אחר כך מתברר לה שזה ערבים. הלו, תיקח אותה עכשיו לקבר רחל. אם לא, אני מוסרת אותך לשלטונות, ואני מלשינה אותך שאתה חוטף אישה. הוא שמע ככה, חזר אחרי חזרה, לקח אותה עד קבר רחל. הוריד אותה בקבר רחל, ואחר כך המשיך. האישה הזאת מספרת לרב זילבשטיין, עלתה לשידור, היא אומרת לו, האישה הזאת הייתה כולה לבנה. כולה, בדרך כלל ערביות, כולם שחורות, אסווד, רומד, קוקה קולה. אז זאתי לבנה, אומרת, זאתי הייתה, ככה הרב אמר לה, זאתי הייתה רחל אמנו בעצמה. שהיא באה להושיע את האישה שבאה לקבר רחל עליה. תראה מה זה כוח של תפילות, כוח של תחנונים. וזה לכן אנחנו מפה לומדים, הכל כל יעקב, אבל להמשיך. יש כאלה, לא, קורונה, לא אתפלל, אני לא בבית, אני בבידוד, אני בזה, הלו. תמשיך, תקרא תהילים כל יום, תקרא הלכות, תקרא משנה, תקרא, תגיד, תפתח פומק, תפתח את הפה, ואז ככה אתה, תפתח את הפה, עוד מילה ועוד, כל מילה יוצרת מלאך, אתה בורא מלאך. כל מילה שאדם מדבר בתורה, נברא מלאך. לכן אתה בורא מלאכים טובים. איך אומרים, תתעצל. תקרא, אתה יכול לקרוא תהילים, תקרא את כל התהילים. אל תגיד ככה. הלאה, תביא לי סיגריה, כוס קפה, מנטיקו, יאללה, תן לי לישון, יאללה לישון, יאללה לישון. בטן גב הוא בטן גב, הוא אוכל הוא בטן גב. מספיק, תקום, תהיה בן אדם, תתפלל. כשאתה מתפלל, אתה הופך עולמות למעלה. אתה מגן עליך, על עצמך, על הילדים, על המשפחה. אתה לא יודע מה תפילה יכולה לעשות. לשנות הכל. הכל, כל יעקב, בידיים ידעי סביר רצון שנזכה להמשיך בדרכו של יעקב אבינו. אמן. אברהם, יצחק, יעקב יגנו בעדנו. אמן. ובעד כל עם ישראל, וכן יהיה רצון איתנו הקדוש ברוך הוא את משיח צדקנו בקרוב. אמן. וכן יהיה רצון ונאמר אמן. אמן.